אל באהבה, אני די משוכנעת שההכרעה הדמוקרטית הזאת תכריע שאני יושבת ראש מפלגת העבודה. הלך אותי בעיה להיות מספר 2, זה חמר מאוד דמוקרטי. קודם כל לא מחלפים פה מספרים, זה לא קופת חולים. וגם לגבי המספרים, 2, 3, 4, 5, מי שיכריע הוא חברי מפלגת העבודה שוב, בפריימריז לחברי הכנסת. אז אני מציעה לא לקשור כתרים לאף אחד, אלא פשוט להתמודד עם תזכות דמוקרטית, אמיתית, נקייה, לגרום לזה שבאמת, מצידי מה שאני רוצה באמת, שיהיו 100% הצבעה. 100% הצבעה. כל אדם שעשה את המעשה הפוליטי הזה, המודע הזה, והלך והתפקד, שיבוא ויממש את הזכות הזאת היום בקלפיות, מ-10 בבוקר עד 10 בלילה. זאת החלטה מאוד דרמטית, כי מפלגת העבודה היא מפלגה מאוד חשובה, ונפתח בפניה חלון הזדמנויות ענקי, להתחבר בחזרה לציבור, להיות חלק מהמנהיג מחדש, לדבר את השפה של הציבור. אסור להחמיץ את חלון ההזדמנויות הזה בשום אופן.